היי, שלום לכם. ברוכים הבאים לסרטון חדש. שלום חברים, כאן הוא פג, והיום אנחנו בסרטון חדש, סוף סוף. אחרי הרבה זמן שלא עשיתי סרטונים, אני חזרתי ליוטיובר. כן. וזה הערוץ השני שלי אגב. כן. אז שלום, אני אופק, והיום אתם בסרטון מיוחד ממש. אז היום אנחנו הולכים לשחק קאפד, אל תתעסק עם השטן, ואני ממש אהבתי את המשחק הזה שהייתי בראש הראשון, וכן, יש לי גם בראש הראשון. אני לא יודע אם אני יכול להסיר לכם קישור בתיאור, אבל אתם יכולים לכתוב אופק ניסן ולהיכנס לערוץ ולראות את הסרטון. אז אני משחק שוב. אז תנו לייק ותירשמו לערוץ, כי אנחנו מתחילים. אז בואו נתחיל כבר עם קאפד שלנו, ואני ממש מתרגש. קאפד דונדיל ודדרן! אוקיי, חברים, אם אתם רוצים לקרוא את הסיפור, אז אם יש לכם קאפד כבר, אז אני הולך לעשות סקיפ על הסיפור, אז אם אתם לא אוהבים את זה, אז תשחקו קאפד באז, פשוט תקראו, אולי אין לי שמות. אוקיי, התחלנו ואני קאפד. חייב לעשות דברים טובים, חברים. גם דש. אולי קצת להמליך תרס. עורך, אתה יכול להמליך תרס על הכזה. אוקיי, עכשיו שנמליך דרש קצת, הזמן שלי קצת לעשות דברים. אין לי עוד מישהו, אז אם אתם רוצים שאני אשחק עם חבר שלי, אז תכתבו בתגובות. התגובות שיהיו הכי גדולים אני אעשה סרטון עם חבר שלי משחק. אני לא אומר את השם שלו, תגלו אולי איזה פרק. אחי, אוקיי. אוקיי, אנחנו עושים את בוטניק פאניק דרות פאק. עושים רגיל, כי אני ליטרלי זה קטן עליי אפילו בסין. אוקיי, אני זוכר את התפוח הזה, האמת שהייתי ילד אומרים קצת זוכר. אני זוכר, אני שיחקתי לפעמים שכאילו לפעמים שקצת ילמד, אבל אני מקווה שאני אצליח. בערוץ הראשון הייתי ממש קטנה. אומייגאד, אני ממש נובה. אוקיי חברים, זה רע. אוקיי, מה אחרי זה? בסל. אוקיי. שוט. אומייגאד, זה הולך להיות קשה. אוקיי, let's go! וואטה, איך אחי? לא, אחי, אני לא מאמין. אוקיי. אתה חושב שתוכל לעצור אותי? אתה חושב שאתה תוכל לעצור אותי? אתה חושב? נראה לי לא, כי אני אולי אעבור אותו. יופי. עכשיו בבשר. ביי גזר, עכשיו אין מצב שתהרוג אותי. אין מצב. אוקיי, אז לא לגעת בלסר. זו התשובה שלי. פשוט לא לגעת בלסר. ואיך יש לו עין שלישית? אגב, אוקיי, עכשיו אני הולך לעבור אותו. תסתכלו אותי.
אומייגאד, תסתכלו אומייגאד, אני חייב לעצור את זה. הנה, תראו, הנה, עוף. תמות. קשה. אלוהים ישמור אותך, אלוהים ישמור אותי, מה אני אומר? אוקיי, זה גרופי טלנט, איך שזה לא אומר. אומייגאד. אחי, זה קל, נכון? זה קל. אתה קטן מדי. תמות. אומייגאד, חשבתי שהוא יפגע בי חברים, אתם יודעים איזה לחץ. לא יפגע בי. What the crap? לא לגלגל, למה זה חייב לקרות? הייתי כזה דבוק אליו. אני נשבע שאם אני נפסל אז אני לא. אוקיי. אני סבבה. תמות! עוד יחזור אליכם. חזרנו לדבר שלנו שהוא עושה, שהוא גודל ועושה עם הבוקסים. כן, אתה לא קפואר, אתה לא בסרט של סרטי הנינג'ה, אתה ליטרלי פשוט שמן. מה זה בלון או כדור? למה אני חייב תמיד לנחש דברים ולהגיד לכם כאילו, לא שתכתבו בתגובות, אבל אחי, שכבר ייפסל, למה אני חייב לדבר? חברים, אני, אומייגאד, what the heck? אני נשבע. זה rest and peace, נכון? זה נכון ככה זה. איך אומרים בעברית? תמות. חברים, אני חוזר אליכם, והפעם אני נשבע שאני חוזר אליכם. הפעם אני לא נפסל. אתה עשית לי סיוטים בלילה. בגללך אני לא יכול לישון. שזה יעשה נוגאוט. שזה יעשה נוגאוט. אתה יכול נוגאוט. עכשיו תעשה נוגאוט עכשיו, הסופים מחכים. יש! כדור פינג פונג בלון שמתפוסס והוא זה, אומייגאד. אוקיי, מקווה שיקבל אי. אני קיבלתי פי מינוס. קופר! חוזר השטן, ביבי. בוא נעשה פליפ. אוקיי. זה הזמן. חב, תעשי. מטבע. נפוס. מטבע. מטבע. גופי. זה גופי? זה בבקשה. אוי, יופי. אני טוב. פרי, יופי, אני טוב. אני טוב. אומייגאד, אני הייתי טוב לי. שנייה, קטן עליך. פשוט. חזרות לזמנים. קיבלתי.
אמרתי מיסי פיסי. חברים, יש לי שאלה בשבילכם, שתעשו גם בתגובות שוב. יש לי כלב, האמת יש לי כלב, אבל בא לי לשאול אתכם שאלה, מי אתם אוהבים יותר, חתולים או כלבים? או לא יודע, או טוקים. היום אני לא נפסל בכלל. בייבי, אמרתי. יופי אמרתי. מי אמר? אני אמרתי. מישהו אמר, זה אני אמר. אני פשוט צ'קט. אין לי... אין לי. מה קקאו היה? מישהו יכול לדבר, ממש, תתרגמו בבקשה. תתרגמו, פליס תתרגמו. פליס תתרגמו. אמרתי, אני אומר לך. ואני לא עומד. אומייגאד, אני אחזור אליכם. אני עם 3 HP, אין מצב שאני נפסל. יופי, תהיו גירונות. הבנתי את הזה שלכם. יופי. איזה דמות. בראבו. Let's go baby, let's go. A+. חברים, כשתגידו, תתפללו ל-A+, כי עשיתי גרוע. זה נראה לי, אחי, זה באמת לקח. סליחה. האמת, נפסלתי. סך הכל מוזיאון. אוקיי, זה נראה לי השלב האחרון של הסרט. סליחה, נראה לי זה סרטון קשה בשבילכם, אבל לי זה לא. אמור להיות שבת, אמור להיות משהו. אמור להיות סבא, כן, אני זוכר רק את זה שאלתי ילד. סבא, ג'יפטו, לא היום כתוב. עכשיו זהו, זה ויקטור בשביל אמא. בשביל סבתא רב. פוליס גו ויקטורי. מה אני אקבל? קוצ'י. לא סיפיתי לבת. תקשיבי, אני לא סיפיתי שאתה... אומייגאד, פלס, אחי, אני קטן עליי. סופר. וואי. בוא נראה. יס, לא. מה זה? אני... וואטה. לזה לא סיפיתי. וואטה. לא, אחי, אני לא מקווה מה זהו. כן, אחי, לא, תחזיר אותי הביתה. כן, תחזיר אותי לבית. סוף שקט. אוקיי, זה היה יותר מדי. אז תודה ששפיתם חברים. מקווה שנרשמתם לערוץ, תנו לייק ועד אז. ותכתבו בתגובה. ואני רוצה להגיע ל-20 לייקים בסרטון הזה לפרק 2. אז תרשמו לערוץ ומאז, יאללה ביי. תפתקו את הערוץ הראשון שלי.